אחד הדברים שזכור לי עד היום, טוב שנחרד בזיכרוני, זה כשהגענו ליום כיפור ברדן. מספר היהודים הבודדים שנשארו ברדן, התאספנו בביתו של משה דודוביץ', זקן העיר. באנו לביתו להתפלל את כל נדרי לפני לתפילה. ואז התאספנו לתפילה, ולא היו בעלי תפילה, שליחי ציבור. במקרה זה אני הייתי הנער צעיר גם שליח הציבור. ואני זוכר שהגעתי לאחד התפילות שצריכתי לבקש רחמים להתפלל לפני הקודם ברוך הוא. ואז על מי יכולתי להתפלל? על אמי, אבי, אחי הקטן. לא יכולת להמשיך בתפילה. התפילה הייתה מכל הלב. ובאמצע פרצתי בבכי, הייתי מוכרח לצאת הצידה. לא יכולת להמשיך בה. זאת התפילה האמיתית. ידעתי שלמי להתפלל.